שלום, אני אגם דדון, ואני רוצה ללמד אתכם את שיר הכוסות. מי שלא יודע, אני אלמד אותו. בבקשה. ותראו, תלמדו. מוחאים שתי כפיים, עושים שתי כיפים על השולחן, 3 כיפים, 1, 2, 3, ועושים כיף. לוקחים את יד ימין, מעבירים את זה לצד שמאל, נותנים כף, לוקחים את זה ככה, ועושים 1, 2, 3, 4. עכשיו תראו את זה בפול המהירות שלי. תודה שצפיתם בזה. ביי, נשיקות. אני הייתי אגם דדון.